תמות, שאלה נאמבר 1, האם עדיף להיות כישרוני בלי מוסר עבודה, או להיות מוסר עבודה ולא כישרוני? ברור שלהיות מוסר עבודה ולא כישרוני. כן, אחרת תהיה ג'ון בון ג'ונס. ברור. כן, אחרת תהיה ג'ון בון ג'ונס, תעשה סמים וטיפול קוקיין. כמעט הרוג אישה בהיריון. כן, אז אחי, אני אומר לך, ואני אומר את זה לכל המאזינים שלנו, עדיף להיות מוסר עבודה ולא כישרוני, על כמה וכמה, קח את קובי בריינט ומייקל ג'ורדן, הם לא באמת כישרוניים בכדורסל. הם פשוט היו אתלטים אדירים ועם מוסר עבודה פסיכי. קובי בריינט תמיד התאמן הרבה יותר מהאנשים שהיו נגדו, והוא תמיד התאמץ יותר ותמיד שיחק עם פציעות. לדוגמה אני נותן אותו, כי אני מכיר אותו יותר טוב ממייק, כי אני לא הייתי בתקופה של מייק. אבל הוא הדוגמה למוסר עבודה. אם הוא היה עובד שעה או שעתיים פחות ביום, הוא לא היה שחקן שהוא היה. וזה אחד מהסרט הגדולים אי פעם. לא משנה מה תגידו לי.